אירועי חמשושליים. חמשושליים אנחנו שמחים וגאים לחגוג, זו השנה השמינית. אירוע חמשושליים זה אירוע הדגל שלנו פה בעיר, שמציין בעצם את אירועי התרבות דווקא בחורף הירושלמי. חמשושליים הוא אירוע מיוחד במינו, המסמל יותר מכל את השינוי שחל בעיר בתחום התרבות והתיירות. עת הגיע החורף, כשמרבית אתרי התיירות בארץ נכנסים למעין נמנמת או תרדמת, עולה ומפורחת ירושלים עם מגוון חסר תקדים של אירועי תרבות. עשרות המוזיאונים, מאות אתרי התיירות המרכזיים בעיר, ייפתחו לקהל הרחב, רובם ללא תשלום, גם בשעות הקטנות של הלילה, ויחד עם שפע של אטרקציות, יאפשרו לכם לגלות את חדוות הגילוי של העיר ירושלים, עיר של שיכרון חושים, המעניקה שלל חוויות רוחנית, דתית, היסטורית, תרבותית ותיירותית. טוב, אנחנו באמת גאים לחנוך את המבצע היפהפה הזה, חמשושליים בירושלים, מאות תוכניות שונות שמופיעות כאן בחוברת, ואנחנו חונכים כאן אותה בערב, כמו שאמר הרגע ניב, ערב של הומור, ערב של שירים. חלק מהם נכתב בירושלים, חלק הושר לראשונה בירושלים על ידי זמרים ירושלמים, יוצרים ירושלמים. אני, כמי ששש שנים למד כאן באוניברסיטה, סוף שנות ה-50 וה-60, האולם הזה מרעיד אותי, משום שכאן להוציא את אולם בית הלל ברחוב בלפור, כאן תוכניות 3 בסירה אחת שבהם אני התחלתי את דרכי עם כל חברינו הטובים ברובם ירושלמים באותה תקופה. אנחנו חנכנו כאן, וזהו באמת האולם המתאים לפתוח את התוכניות שלנו. אך איזה גבר, אך איזה איש, שתי העיניים כאבן תרשיש, עם מלאכים הוא אכל ושתה, הוא ואלוהים כמו אני ואתה. אל יחזקאל, אל יחזקאל, יש גברת? לא בכלל. יש איש? יש אף אחד. הרבה קשה להסתדר פה בין אדם לבד. לבן אדם חבר חיים יותר נחמד. עצוב לפועלים במכתשים, אך בבית סוהר עצוב קצת יותר. מה שנראה לנו קצת עם מוצאות, או אולי טיפה אור של איזשהו בעל חיים, מדבר לנו שלכבודו הוקרבו קורבנות האלה. אתה רוצה שהרדנים והנבים זה אי מאוד עשיר, ופתאום האדמה רועדת, ובא נחש ענק, והנחש הזה הוא בעצם אל. אז הנה, בדלת המקומות, אנחנו רואים את בעל קבר אימפי, כמו שאציל מצרי צריך להיראות. תראו כמה הוא אלגנטי, הוא יושב על הכיסא, בישיבה קפואה, נצחית, מולו יש שולחן מנחות, הפסים האלה זה כיכרות לב.
יש תשובה? יש תשובה. אוקיי, נגיע. אז התהליך הזה, לפחות פה בקבלות, זה תהליך שהוא לא זמני, שהוא קבוע. אוקיי, אחרי ששיניתי את זה פעם אחת, זה לא יחזור לעצמו, כמו שאר המשטחים יותר מוכרומיים, או הכל יותר מוכרומת שראינו פה. של כל הקבלה, זה מה שקורה אם אתם משאירים למשל את הקבלה על הדשבורד במכונית, ויש לנו בעצם את השמש שמחממת את זה, וחומר יותר מוכרומי עושה את העבודה שלו, ומשנה את הצבע שלו לצבע. מה הם עושים? Take me to your leader. זה חייב להיות. בעצם, לא חייב להיות. הנה, יש לי שתי דוגמאות. וזה היה צריך להסתכל עם שתי העיניים, כל אחת למקום אחר בשביל לקבל את המלכוד הזה. לא פה היה.